נכון מאוד, ואיתי שירה ברביבאי שחם, חוקרת ביטחון לאומי, ברקלי, עכשיו באוניברסיטת בן גוריון, כותבת בפוליטיקלי קורט, ואת מדברת על נשים, שלום וביטחון. נכון, ענבר. כל עוד סונר מלך לא בדקה את זה ועברת את המבחן. רציתי לדבר איתך על הרמדאן, שיתחיל בראשון או בשני, ועל הר הבית, ועל התחושה לפחות, שעושים את הכל מכיוון ימין מלא על מלא, כדי שיקרה משהו. כן, אז גם אני כתבתי על זה באמת לפני שבוע. רמדאן אמור להתחיל ב10 למרץ. כמובן שככה ביום, יומיים שלפני, סוגרים את זה סופית על ידי כל הנכבדים, נכבדי הדת בסעודיה. ואנחנו צריכים כמובן להתארגן לדבר הזה. אני קוראת לזה להתארגן כי בסוף אני משתמשת במטאפורה של הרגש. אנחנו חיים במקום שיש לנו הרגש טבעי, שאנחנו יכולים לשלוט בהתפרצות שלו או לא, וזה כמובן הר הבית. ואני כתבתי, כי אני חושבת שהרבה פעמים אנחנו רואים בשבועות שלפני רמדאן, כמה התראות יש אצל מערכת הביטחון, כמה התראות על פיגועים עולות. אבל אנחנו פחות מסתכלים על איפה המקום שלנו לשלוט בגובה הלהבות, איפה המקום שלנו להכיל את הלהבות, ואיפה המקום שלנו להוריד פרופיל, בגלל המודעות לאזור הנפיץ הזה. שלנו זה בשדה המדיני, נכון? נכון, המדיני, מערכות הביטחון, המשטרה כמובן, וגם סקרתי כמה דוגמאות, גם באוקטובר 2000, גם ביולי 2017, באירועי המגנומטרים, וגם באירועי 121, עם הערים המעורבות בירושלים, שלמעשה ראינו שבשלושתם אל-אקצא היה מעורב. המדיניות שלנו לגבי הכנסת מתפללים, פלסטינאים או ערביי ישראל, גררה תגובות נגד, ובעצם התנהלנו בצורה לעתים צודקת, אך לא מספיק חכמה, ולא כזאת שצריכה למנוע מהומות, שבעיניי הדבר הכי משמעותי לדבר עליהם זה שאנחנו לא מרוויחים מזה שום דבר. ובטח שאנחנו בתוך מערכה כל כך מורכבת במלחמה. אבל שירה, את יודעת, אתמול דיברתי עם אביב בושינסקי, שאמר שאחרי 7 באוקטובר כולם הלכו נורא ימינה. ואנשים, גם אני דרך אגב, לעתים מוצאת את עצמי, את שומעת כל מיני אמירות של אנחנו לא ניתן להם פרס, או בואו נתחיל להראות ריבונות אמיתית. אומרת, וואלה, אולי זה נכון. אז אני לא מתחברת לחלוטין לאמירה של בכלל לשיח של פרסים, לשיח של המשגות ולשיח של ללכת בחזה נפוח. לא, אבל את מבינה מה זה עושה להמון? לא, אני חושבת שהחוכמה היא להציג להמון עובדות, את ההיסטוריה שלנו שאנחנו חייבים ללמוד ממנה, ושתיים, את הנקודה שבה אנחנו נמצאים עכשיו. אנחנו נמצאים בתוך מלחמה סבוכה, 134 חטופים שאין לנו מושג איפה הם, ואנחנו לא מצליחים להביא אותם אגב באף דרך, לא בניצחון צבאי מוחלט, וכרגע גם דרך המשא ומתן לא נראית מדהים. אנחנו לקראת רמדאן, חודש שכל העולם המוסלמי, ובטח בישראל, ובטח בהר הבית, אלרטד לכיווננו, ובעצם אנחנו חייבים להיות פה חכמים. אגב, רק מהסיבה הפשוטה, מלבד סיבת החטופים כמובן שהיא הראשונה, מהסיבה הפשוטה שמערכת הביטחון שלנו מתוחה עד הקצה, היא נלחמת ברצועה, היא בהיערכות ללבנון, אנחנו לא במצב טוב באף אחת מהגזרות האלה, אנחנו בטח לא צריכים עוד זירה, להשקיע במערכת ביטחון, להשקיע בכוחות ביטחון, ולחטוף שם התנגשויות אלימות, שלא יוסיפו לנו ללגיטימציה בינלאומית, לא יוסיפו לנו לביטחון, לאזרחי המדינה, לאזרחי ירושלים באשר הם, ולאזרחי מדינת ישראל. ולכן אנחנו יכולים לנפנף במילים שאומרות ריבונות. אבל מה המשמעות שלהן? לביטחון שלי ושלך. תסלחי לי שנגיד לך את האמת? כן. אני חושבת שהיום אנשים כבר לא כך מעניין אותם המושגים עד הסוף. כותרות. אין זמן, את יודעת, דיברת על החטופים, דיברת על 101 ימים, דיברת על הרמדאן ועל ערביי ישראל, והזכרת את פרעות מאי, שפה חטפנו, את יודעת, הרגשנו את זה היטב, שומר חומות, אין זמן ללמוד עד הסוף את המשמעויות של הדברים. ואולי בגלל זה נוח לנבחרי ציבור לנפנף, את יודעת, בכותרות אחרות.
תראי, אני חושבת שאת שואלת שאלה שהיא משקפת כאילו הלך רוח מאוד מאוד חשוב, וגם כולנו נמצאים בתוכו, אנחנו בתוך הלם עדיין מאוד גדול ואבל גדול, אבל אני חושבת שהאין זמן אומר לי להסתכל, אוקיי, אני מסתכלת שנייה על חמאס בעזה, לחמאס בעזה היה זמן לתכנן את כל החורבן ואת כל האסון שחווינו ב7 באוקטובר. ואני אומרת, אין דבר כזה, אין לנו זמן, אנחנו חיים בסביבה מסוכנת, עם הרבה מאוד אויבים מכל כיוון, כמו שראינו ב7 וב8 באוקטובר ועד היום. אין לנו פריבילגיה להגיד את זה, אין זמן, אנחנו חייבים להעמיק, אנחנו חייבים ללמוד, אנחנו חייבים להתבסס על ההיסטוריה שלנו. אגב, אנחנו חייבים אנשי מקצוע שאחראים על הביטחון שלנו באזור המדיני, באזור הביטחוני, ואנחנו חייבים שם אנשים לומדים, אנשים פתוחים, אנשים שחושבים אחרת, שלא נתפסים זה גם תרבות, כן? כן. ואני חושבת שה7 באוקטובר אומר גם לנו להשתנות. לא רק להתפכח. זה בסדר, אני חושבת שכולנו מתפכחים מהמון אמיתות, ועוד מוקדם אגב בעיניי להגיד מה הן. אבל אנחנו חייבים גם להשתנות, כי עובדה שכל מה שעשינו עד אז, את אמרתי, ממשלות מסוג מסוים ומדיניות מסוג מסוים, לא עבד. לו את היית יושבת על שולחן מקבלי ההחלטות, מה היית מציעה לעשות? אני חושבת שיש 3 דברים מאוד משמעותיים, שאני מאוד מאוד הייתי רגועה יותר, בואי נגיד ככה, להיות חלק מעם ישראל אם הם יקרו. הדבר הראשון זה להנמיך פרופיל בכל מה שקשור לאל-אקצה, לתפילות בהר הבית, ולא לדבר על זה לא בעיתונות ישראלית ולא בעיתונות בינלאומית. זה לא מוסיף לנו וזה גם לא מוסיף לפתרון התהליך. אז דבר ראשון, פרופיל נמוך. הדבר השני זה ניהול של דיאלוג, גם עם הנהגת הציבור הערבי בישראל, כי מתפללים ערבים מגיעים באוטובוסים, וזה חלק מהפולחן הדתי שלהם. אנחנו צריכים לאפשר את זה ולעשות את זה בצורה חכמה, שיודעת להכיל את האירוע, כמובן בשיתוף משטרת ישראל ובשיתוף גופים שיודעים לעשות את זה. גם עם הרש"פ. עם הרש"פ צריך לנהל, כי בסוף יש תאום עם מנגנוני הביטחון, ואנחנו צריכים גם בהקשר של מתפללים פלסטינים. ומותר לנו, אנחנו יכולים להרשות לעצמנו עכשיו לסמוך עליהם? אני לא יודעת, אבל אני לא... אבל אין אלטרנטיבה. לא, אני חושבת שאנחנו חייבים לנהל את הדיאלוג הזה. יש מערכת ביטחון שאמונה על זה, יש להם מידע, יש מודיעין, יש משטרה, ויש הרבה מאוד אנשים מקצוענים, שזה מה שהם עשו בכל השנים האחרונות. הם יודעים לעשות את זה. והם נמצאים היום שם, שירה? אני חושבת שבמערכות, כן, יש אנשים כאלה. אני עדיין חושבת, ואת צודקת בשאלה הזאת, שאנחנו צריכים לקרוא לכולם ולכולנו, ובוודאי למשטרת ישראל, שהיא בעיניי אחד הגורמים הכי חשובים. כי הכלה או עבודה נבונה ונכונה שלה ללא הליכה למחוזות הפופוליזם היא הבדל בין אינתיפאדה לבין מעבר בשלום של חג הרמדאן. וואו, זה היה משפט חזק. אני חושבת שאנחנו ניקח את זה גם למחוזות אחרים, לאו דווקא לקראת הרמדאן. שירה, ברביבאי או ברביבאי? ברביבאי, שחר. את רואה? לא, היא צועקת עליי שלא אמרתי נכון ליאת. את רואה? אנחנו פה בעד... לא יומן, לא יודעת לפרגן. שירה ברביבאי שחם, חוקרת ביטחון לאומי, נשים, שלום, ביטחון, אנחנו עוד נשתמש בך, סליחה נשתמש בך עוד הרבה, כי זה חשוב. גם נשים, גם שלום ובטח גם ביטחון. תודה רבה, ענבר, אני אשמחה. תודה רבה לך. וכמובן בפוליטיקלי יש כל שבוע הסתכלות מהזווית שלנו. כן, דרך אגב, נשים יקרות, יום האישה, תתחילו לקרוא את פוליטיקלי קורקט. זה מומלץ.